ממערת אליהו הנביא בירידה לכיוון בת גלים, מאזן ההפלה, חוב אלנבי, והמשך סיור בתוככי חיפה. חולים רמב״ם הגבוה, קרוב אלינו. המוזיאון הימי הלאומי פה למטה, גן פנימי בהיי של הצרכים המיוחדים שלנו. סיורים בחיפה, בסטלה מאריס, הגנים הבאים העליונים, חורף נוף, המקדש, אבא חיים, מושבה הגרמנית, ועדי נסנס, ועדי סליב, העיר התחתית, גרפיטי, גן האמה, מוזיאונים, מוזיאון הרץ, מוזיאון הימי, מוזיאון הרפלה, מוזיאון הרכבת, ועוד ועוד האמנות בקלון קסטרה. זה בכלל. אז מתייעץ מאיפה נחמיה. בכיף.